היי גייז, היום זה קורה, היום אנחנו נדבר על נימיה, המותג החדש של ניקי טוטוריאלס. שאלתי אתכם בסטורי אם מעניין אתכם שאני אעשה סקירה, ממש הופתעתי שזה ממש יתחלק ל-50-50, 50% מהעוקבות שלי ממש רצו סקירה ו-50% מהעוקבות שלי לא ידעו מה זה. אז ניקי טוטוריאלס היא יוטיוברית מאוד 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 גדולה. אני חושבת שהתחלתי לה, כאילו גיליתי אותה והתחלתי לעקוב אחריה, שהיו לה משהו כמו 80,000 עוקבים. היום יש לה, לא זוכרת בדיוק כמה, אבל הרבה מיליונים. נושא הסרטון היום זה לא על ניקי עצמה, אלא על המותג שהיא השיקה, נימיה. אני חושבת שרוב האנשים העניחו שכשניקי תשיק מוצרים משלה, לא בשיתוף פעולה עם מותג אחר, זה יהיה איפור. ואנשים היו מאוד מאוד מופתעים כי היא בחרה לא להשיק איפור, היא בחרה להשיק מוצרי טיפוח. אבל אחרי שראיתי אותה מציגה את המוצרים, וכמובן עוד יותר אחרי שניסיתי גם את המוצרים בעצמי, והיום השתמשתי בהם, ואני אכניס כל מיני קליפים שלי עם המוצרים תוך כדי שתבינו, אני ממש מבינה שזה טיפוח שלא נועד עכשיו לעשות שינויים מהפכניים באמת לאור, זה לא שגרת טיפוח ללחות או להעלמת פיגמנטציה או לאנטי אייג'ינג, זה ממש ממש טיפוח להשלים את שגרת האיפור שלך, הכנה. ואני חושבת שזה מהמם, אתם יודעים שגם אני בעצמי מוציאה תכף גם כמה מוצרים כאלה שהם more than makeup, שהם הייברידים בין טיפוח להכנה לאיפור, ואני חושבת שכמו שגם אני חשבתי על זה לפני כמה שנים שהתחלתי לעבוד על זה, אז גם ניקי חשבה על זה, וכנראה שחשבנו על זה מאותו מקום שבאמת חסרים מוצרים בשוק שהם טובים להכנה לאיפור. אז היום אני הולכת לעשות לכם סקירה מלאה, ואני הולכת להתחיל מזה אני אספר לכם איך יש לי אותם. ביום שהיא השיקה אותם, אני נכנסתי לאתר, רציתי להזמין, והיה כתוב שזה מגיע לכל העולם, כולל ישראל, זה היה שם ברשימה. ניסיתי להזמין את זה לישראל מלא פעמים, וזה לא נתן לי. אז מה שאני עשיתי, זה אני בעצם הזמנתי את זה לאח שלי שגר בפלורידה, ואחרי שהוא קיבל את זה, שאני חייבת גם להגיד שהוא קיבל את זה אחרי הרבה זמן, זה לקח איזה 3 שבועות עד שהוא קיבל את זה, והייתי מופתעת, כי בארצות הברית בדרך כלל דברים עובדים קצת יותר מהר. אחרי שהוא קיבל את זה, הוא שלח את זה למישהי אחרת, ואז עדן שעובדת אצלי הייתה אצל המישהי האחרת, כי הייתה בביקור בארצות הברית, ואז היא הביאה לי את זה בחזרה לארץ. בקיצור, it was a mission להביא את זה, אבל הנה זה כאן, והזמנתי את זה גם מתוך סקרנות, אבל בעיקר כי הנחתי שבאמת ירצו לשמוע את הסקירה שלי. אז קודם כל, אני אתחיל בכמה דברים שבאמת הופתעתי, זה האריזות. אני לא כל כך מבינה את הבחירה באריזות כחולות עם דגשים כתומים. כאילו, אוקיי, קרטון בסיסי, סבבה, אבל נגיד סתם לצורך העניין, הקרם, כאילו בעיניי האריזה הזאת מזעזעת. אני לא מצליחה להבין, ניקי היא אחת שיש לה מלא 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 אסתטיקה, ואני פשוט לא מתחברת. תגידו לי בתגובות מה דעתכם על הבחירת צבעים ועל אריזות שבעיניי כאילו, לא יודעת, זה כאילו נראה לי כל כך לא משדר לי ניקי, אני כאילו הייתי מצפה שזה יהיה כזה נצנצים ולא יודעת, משהו אחר, לא יודעת, זה כל כך לא... לא ברור לי, לא ברור לי. אבל כמובן שאנחנו לא נשפוט את המוצרים לפי האריזה, אלא מה יש בתוכם. ואנחנו נתחיל קודם כל עם המוצר הזה, שזה ה-Cooling Stick. השם של זה בר-בר, שאני ממש אוהבת את השם, כאילו בקטע של זה קר. אז Cooling Stick זה משהו שכבר ראינו לאחרונה, מספר מותגים מוצאים דברים כאלה. יצא לי לנסות את ה-Cooling Stick של Milk Cosmetics, לא אהבתי את זה בכלל, זה לא עשה לי כלום חוץ מישיר לי דביקות מתחת לעיניים. המוצר הזה, אני כן יכולה להגיד שלא הרגשתי את הקולינג ממש, את האפקט של הקירור לא הרגשתי, לא שמתי את זה במקרר, רציתי להרגיש את זה כמו שזה. אני כן חושבת שזה עזר טיפה עם הנפיחות בבוקר, כי גם קחו בחשבון שסופיה כרגע בבית, כי היא הקיעה בלילה ואנחנו היינו ערות כל הלילה, אז היה לי הרבה נפיחות היום בבוקר מתחת העיניים, אז אתם יכולים בהחלט לראות שזה קצת עזר. עכשיו יש בתוך, אם נסתכל רגע לרכיבים, יש בזה קפאין שזה מעולה לנפיחויות וכאלה, יש בזה מנטול שיכול להיות טיפה מגרה את האור, במיוחד באזור סביב העיניים, אבל אין ספק שזה מה שנותן את האפקט של ה...
קירור של קולינג. עכשיו, אני לא הרגשתי את הקולינג, אז כנראה שיש ממש מעט מנטול, ולכן לא הייתי יותר מדי מודאגת שזה יעשה לכם רגישות, אלא אם כן יש לכם מראש נטייה לרגישות סביב העיניים. אם יש לכם נטייה לדמעות כשאתם מתאפרות, או אדמומיות ודברים כאלה, לא הייתי ממליצה בגלל המנטול, אבל אם לא, הנה, אצלי אפילו לא הרגשתי. חוץ מזה, יש בזה גם מייקה וטייטניום דיוקסיד, אם אני לא טועה, בואו נסתכל, בואו נסתכל, מייקה, כן. סקואלין, אמינו אסד, סקואלין, נגיד, אלה רכיבי לחות שיש באור שלנו, ואמינו אסד זה חלבונים. טייטניום דיוקסיד ומייקה, שלמעשה, אלה, זה כמו שימר, כמו, כן, זה שימר קטן, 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 קטן כזה, שבעצם ייתן מראה אפקט של brightening מתחת לעיניים. זה אפקט שהוא לא, זה לא skincare, זה אפקט מייקאפ לחלוטין. ברגע שתורידו את המוצר הזה בסוף היום, האפקט ייעלם. אבל, סך הכל, כאילו לא שנאתי את המוצר הזה בכלל. האם אני חושבת שהוא חובה ל... בקולקציה שלכם בבית? חד משמעית לא. מבחינת מחירים, אני חושבת שהמחירים כאן סבירים לחלוטין. הקולינג סטיק עולה 19 יורו, אני ביורו כרגע באתר. אז 19 יורו זה לא, באמת, אני חושבת שהמחירים שהיא שמה הם סבירים. זה הגיוני שיש כאן, יש כאן השקעה, זאת אומרת, אריזות מיוחדות, מטליות, זה נראה שמשהו שהיא יצרה בעצמה ולא סטנדרטי, למרות ששוב אני חושבת שהוא מכוער, אבל בוא נגיד שממך השקעה כספית, יש כאן השקעה כספית, ואני לא חושבת שהיא הגזימה במחירים בכלל. מבחינת כמויות גם מקבלים כמות יפה של כל מוצר. המוצר הבא שהשתמשתי בו זה הסרום הזה לפנים. אז לסרום קוראים License to Glow, כי המטרה זה באמת לתת גלו לפנים. המחיר של זה 32 יורו, שוב, אני חושבת של 50 מיל ובקבוק זכוכית ככה יוקרתית, מחיר סביר לגמרי. מגניב שהחומר עצמו הוא בצבע כחול, גימיקי, לא עושה כלום זה שהוא כחול, אבל בכל זאת יפה ומגניב, ויש כאן השקעה. מבחינת הרכיבים, אז יש כאן המון המון שמנים. לצורך העניין, כמובן יש פה מים וגליצרין, יש כאן כתוב pineapple fruit extract, אני מניחה שזה פשוט עם האנזים שלו, אני לא כל כך הבנתי מה הפואנטה של הפיינאפל פרוט אקסטרקט בריכוז כל כך גבוה בזה, אבל זה כן משהו שהוא סבבה לאור. יש פה בקיצור מלא שמנים, אז יש פה את הגרייפ סיד אויל וכל מיני שמנים בגדול, פאשן פלאור פרוט, יש פה המון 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 אקסטרקטס, אומייגאד, איך אומרים? תמציות של כל כך הרבה פירות ושמנים, ומה שחסר לי אמיתי, וכמות לא קטנה גם של מייקה, יש פה אלכוהול דנט, לא מפריע לי יותר מדי, מה עוד? זנדן גם, זאת אומרת, כל שאר הרכיבים שאני רואה ברשימת הרכיבים, הם יותר, זה כאילו חומרים בשביל לערבב את כל השמנים האלה ביחד, שהמוצר בעצם יישב טוב ולא כל אחד יתחיל להתפרק, כי יש פה גם שמנים וגם מים. מה שמאוד חסר לי בסרום הזה, כדי שמבחינתי הוא יוכל להיות גם טיפוח, ומשהו שניקי גם לדעתי אמרה בסרטון שלה, אני חושבת שהיא אמרה שזה כן כאילו טוב לאור, אין פה רכיבי לחות בכלל, כאילו אין פה הידריישן בכלל, יש פה רק את השמנים. קודם כל, אם יש לך נטייה לנגבוביות גדולות, פעורות, אם יש לך נטייה לשחורים, יש לך נטייה לפיצונים, אור שמנוני, אני לא חושבת שאת אוהבי את הסרום הזה. הסרום הרגיש לי מאוד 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 כמו שמן על הפנים, ולא משהו שנספג מהר. הוא כן נותן בסיס מהמם למייקאפים, אם את שמה מייקאפים כבדים כאלה או מאוד מתים. היא אמרה שאפשר לערבב את זה עם המייקאפ, אני לא יודעת, לא ניסיתי, אני לא יודעת איך זה יעבוד, בגלל שיש פה כל כך הרבה שמן שקשה לי, אני קשה לי לראות איך זה לא מפרק מייקאפים, אבל כן זה נותן החלקה נורא יפה לאור. מה שכן זה היה נורא נורא כבד על האור, זה הרגיש לי כמו לשים שמן זית, ממש. זה היה יפה, זה נתן גלו יפה, אבל זה לא היה משהו נוח.
ומה שלא נוח ולא פרקטי עבורי, כנראה לא יהיה הבחירה הראשונה שלי. ממש מההגדרה, מה שהיא כותבת פה זה, "This glow pack serum is all you need when you want a fresh, radiant, lit from within complexion." ואני חושבת שזאת הגדרה בדיוק הפוכה. ממש, זה לא lit from within, זה פשוט juicy, רטוב, שמנוני, כבד, כאילו היא רושמת fresh, זה לא fresh בכלל. לכן אני אגיד את זה גם בסוף הסרטון, כאילו לגבי כל המוצרים כאן, אבל אני חושבת שהמוצר הזה הוא ממש ממש מתאים לניקי. מי שעוקבת אחריה יודעת שיש לה אור קודם כל מאוד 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 יפה, מאוד יבש, מאוד פלולס, אבל שוב, מאוד מאוד יבש. אין לה נגבוביות, אין לה פיצונים, אין לה את הנטייה לדברים האלה, אין לה אזור שמנוני בתי, ויותר מזה, היא גם גרה באירופה. היא גרה באמסטרדם, איפה שרוב השנה קריר ויבש. ועוד יותר, לנשים עם סוג אור כמו שלה, מוצר כזה הוא נפלא, הוא בסיס נפלא למייקאפ. ולכן זה לא, חלילה, אני לא אומרת שהמוצר רע, אני חושבת שהוא מוצר מהמם. אני פשוט לא חושבת שרוב הנשים כאן בארץ יאהבו אותו. כי כאן בארץ, נשים יש להם נטייה פחות לאהוב את התחושה של שמנים כבדים על הפנים שלנו, במיוחד ביום, כשאנחנו יוצאות להתאפר ואנחנו רוצות שזה ירזיק מעמד. אני עוברת הלאה באמת לקרם לחוט, והקרם לחוט קוראים לזה Where It All Starts Cream, אז היא קוראת לזה קרם לחוט סלש פריימר, כי באמת יש פה מרקם מאוד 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 מיוחד. המוצר הזה עולה 26 יורו, שבאמת אני חושבת שזה מחיר מעולה, באמת באמת. אני רוצה שוב לחזק אותה ושפו שפו על המחירים, כי היא לא הגזימה והיא לא... אני בתור מישהי שמייצרת בעצמי, זה לא שהיא עכשיו כאילו רווחית בטירוף, ממש, אני חושבת שאפשר באמת להעריך את זה, שהיא מבינה שאנשים מוציאים את כספם על המוצרים, והיא באמת השקיעה בהם ורצתה להוציא מוצרים הכי טובים שהיא יכולה. גם רואים שבאמת זה לא משהו ש... זה לא דברים שכאילו כבר ראינו בשוק, יש פה דברים ייחודיים, ורואים שהיא עבדה על זה בעצמה, וזה לא שהיא סתם הלכה לאיזה מפעל וקנתה משהו מהמדף. אז אני רוצה באמת להגיד לה שפו על זה, אני חושבת שהיא סך הכל היא מאוד הרשימה אותי בהשקה הזאת, גם אם יש לי ביקורת להגיד על כל מיני דברים. אז המרקם הזה הוא באמת מוסי כזה, הם אמרו שזה כמו קוטג' צ'יז, זה לא כמו גבינת קוטג' בכלל לא, זה פשוט מרגיש לי יותר כמו מוס, או משהו כמו קצפת יותר. אבל כששמים את זה על האור שלנו, אנחנו מאוד מאוד מהר מרגישים את הכובד, את המון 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 emollients, כאילו לחויות, אבל לא, נגיד יש הבדל באנגלית בין hydration ו-moisturization, ויש כאן באמת המון moisture, המון לחות שיושב מעל האור, אבל לא רכיבי hydration, זאת אומרת הזנה מבפנים, משהו שבאמת יגרום לאור שלכם להיות יותר מאוזן לאורך זמן. זה פשוט מאוד מאוד כבד, התחושה של הלחות. הריח, וואו, הריח ממש וואו, הוא מוכר לי, כאילו הריח, אני יודעת מה זה, הריח מזכיר לי את הקרמים של סיסלי, ריח טוב, אני מאוד אוהבת. אבל מה שהיה ממש ברור לי, איך ששמתי את זה לפנים שלי, מעבר לתחושה הכבדה של המון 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 לחות שיושב לי על האור, זה המייקה, איפה הרכיבים? המייקה, קיצור, יש בו המון שימר, ממש, הוא כסוף, הוא אפילו יושב לי ממש מטלי וכסוף על הפנים. אז אני רוצה להגיד שוב שלניקי זה מהמם, היא נורא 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 לבנה ובהירה, ולכן הגלו הכסוף הזה ייתן לה שימר מהמם, עוד יותר שיש לה אור מאוד יבש, עוד יותר שהיא חיה באזור מאוד יבש. אני חושבת שגם בנות שיש להם גוון אור קצת יותר כהה, זאת אומרת אצלי הגוון עובד כי אני די דומה לניקי מבחינת הגוונים, אבל בנות ישראליות ככה עם גוונים יותר כהים, ובטח בנות עם גווני אור כהים מאוד, אני חושבת שזה יהפוך אתכם לאפרפרות, ואתם לא תאהבו את זה, וגם אני חושבת שבאמת לא תאהבו את התחושה של הקרם, כי הוא נורא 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 כבד. מבחינת הרכיבים אין פה שוב שום דבר מהפכני מבחינת טיפוח, אין פה שום דבר שיעשה לכם אור מהמם, זה פשוט אפקט אסתטי לבסיס לפני המייקאפ. ויותר מזה, אני חושבת שכבסיס, לי, הוא לא ישב, הוא לא היה טוב. כשאני באתי עם המייקאפ היומיומי שלי, שזה הטינטד מויסטרייזר של נארס, שכבר ראיתם אותי ממליצה על זה, ביום יום שאני שמה את הטינטד מויסטרייזר הזה של נארס, אני שמה אותו, מטשטשת אותו קצת, ואני אפילו לא צריכה לפדר אותו.
פה הרגשתי שקודם כל, כל המייקאפ שלי כזה לא נתפס לי לפנים, and it's like slipping off מרוב לחוט עשירה וכבדה מתחת, וגם זה נורא נורא הדגיש לי את המרקם באור, את הנגבוביות, את הפיצונים הקטנים, איפה שיש לי במפים, ממש לא מחמיא אם יש לכם מרקם באור. ולכן אני חושבת שאם נסתכל על הטוטל לוק כרגע והאיפור, אז האיפור שלי, אני רגע אסתכל שנייה דרך המצלמה, האיפור שלי נראה מהמם, האור שלי נראה כרגע זוהר וקורן, כי זה משהו שבצילום מושלם, כל האפקט הגלו והברקה והדברים האלה, אבל אני יכולה להגיד לכם שבמציאות שאני מסתכלת דרך המראה, המייקאפ נראה כבד, ולכן אני חושבת שנגיד אני יוצאת היום, אני עדיין בפיג'מה אגב, אבל אני הולכת לצאת היום ללמד באוניברסיטה, ויש לי תחושה שכאילו בעוד שעתיים הפנים שלי לא יראו טוב, כרגע זה נראה טוב. אז אני חושבת שזה, אם נדבר על המוצרים עד כה, אני מעריכה אותם, אני חושבת שהם טובים, אני חושבת שהם וואו למאפרים, לפוטושוטס, ווואו לאולי אור מאוד יבש ובוגר מאוד. אני יכולה לראות איך שהסדרה הזאת תהיה מדהימה לאור מאוד בוגר. אני חושבת שבמיוחד הסרום והקרם לחוט לא מתאימים ל ממוצע בנות מגיל 30 ומטה במדינת ישראל. זאת הדעה שלי. אבל לא סיימנו כאן, יש לנו עוד מוצר אחד, יש לנו את ה-Set It and Forget It Setting Spray, שהמחיר שלו זה 22 יורו, גם כאילו השקעה שזה מתאים עם הכל, אבל בעיניי זה לא יפה, אבל again, just me. אם הייתי צריכה להגדיר את המוצר הכי טוב מהליין, זה זה. זה כבר יצא לי מספר פעמים להשתמש בו, הוא באמת באמת מקבע את האיפור בצורה נורא נורא יפה, הוא מאוד מאוד רטוב. ולכן הוא באמת, it like melts your powder. אני שמתי את הפודרה על הפנים, ואז השפרצתי את זה, ואז זה היה נראה כאילו לא שמתי פודרה, והייתי צריכה לשים עוד פעם פודרה. אז שוב, קחו בחשבון שזה מיועד לבנות שיש להם אור יבש יותר, אבל אני, בגלל שאני מתבגרת, או מזדקנת, אז המוצרים האלה כבר באמת אני יכולה להשתמש בהם. הם ישמשו אותי, אני אשתמש בהם, אני אהנה מהם, אבל שוב אני חושבת שאם יש לך אור שמנוני, ואת רוצה משהו כמו All Nighter Setting Spray של Urban Decay, אי אפשר להשוות ביניהם, כי זה ממש רטוב מבחינת הרכיבים שלו גם. שוב, אין פה שום דבר שלא טוב לפנים, הכל בסדר. אין פה שום דבר אבל שהוא כאילו skin care benefits, אוקיי? זה מוצר איפור נטו, מאוד מאוד רטוב, ולא סתם יוציאה את המעברר. חייבים לייבש את זה עם מעברר. אם לא, אתם פשוט תישארו באמת רטובות. וגם אחרי שייבשתי את זה עם המעברר, נשארתי קצת רטובה, הרגשתי שאני צריכה לפדר עוד קצת אחרי 5 דקות. ובטח עכשיו, אם אני אסתכל קרוב, בוא נגיד שכאילו אפילו עוד קצת פידור לא היה מזיק לי כרגע. אבל כן, עדיין זה נותן לאיפור איזשהו מראה יפה, ושוב, הוא מקבע אותו לא מבחינת העמידות, יותר מבחינת הנראות, שזה נראה שהאיפור לא יראה כבד. זאת אומרת, זה נותן אפקט יפה, אבל הוא לא ממש ממש מחזיק את האיפור שלא יזוז כל היום. והדבר האחרון שמאוד מאוד מאוד הפתיע אותי, זה שהמותג שלה הוא לא מוגדר ויגן וקרולטי פרי. אני לא הבנתי למה הוא לא מוגדר קרולטי פרי, אני מניחה שהוא לא נוסע לבעלי חיים, בגלל שהוא מיוצר, ראיתי באנגליה ובאיטליה, אז שם באמת לא עושים ניסויים על בעלי חיים, אבל יכול להיות שיש פה בעייתיות מבחינת חלק מהרכיבים, שאולי הם קונים אותם מחברות תרופות, ואז שם כן עושים ניסויים, אני לא יודעת, אבל כנראה שיש איזושהי סיבה שהיא לא הגדירה את זה cruelty free, והוא לא ויגן, כי באמת יש בזה דבש, בקרם יש דבש, וראיתי בעוד אחד מהמוצרים, אולי בסרום, אני לא זוכרת כבר, או שאולי רק בקרם, לא זוכרת, אבל המותג שלה הוא לא טבעוני, ולא מוגדר ללא אכזריות, אז זה מאוד מאוד הפתיע אותי. אז זהו, תסתכלו על האיפור, נראה טוב, באמת, נראה טוב, ולכן אני לא רוצה שזה יישמע כאילו אני, like I'm bashing on this, ממש לא, אני חושבת שהיא עשתה עבודה מאוד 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 טובה. פשוט זה מתאים, כמו שאמרתי, אור יבש, אור בוגר,
פחות לאקלים של הקיץ שלנו, אולי עכשיו בחורף אני אענה מזה יותר. מאוד מעניין אותי אם יצא לכם כבר בעצמכם לנסות את המוצרים, תרשמו לי למטה בתגובות, בואו נראה אם פגעתי גם על המחשבות שלכם, אם אנחנו כולם מסכימות, וגם אם לא זה גם טוב, כי באמת בסופו של דבר מוצרים כאלה זה נורא אינדיבידואלי. אז שיהיה לכולם המשך יום נפלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys!